אנחנו מה-16 לאוקטובר, והיה חסר לי, שמעתי שיש. וכל הקהילה ממש שמחה שהגיעו כדי להחזיר אותנו עם בגדים מכל הסוגים. והייתה חוויה נהדרת, היה לנו את הזמן לבחור, להתייעץ עם סטיילינג, יריד ממש של חנות יד שנייה, בגדים במצב מצוין, אין שום בגד שיש עליו איזשהו כתם או איזשהו קרע. יש פה סטייליסט שעוזרות כל המפונים עצמם לעזור להם לבחור בגדים שמתאימים להם בסדנת הצעירה של אופנה בקיימה, לפעמים כבוגות עם גרמניה. תחת הפרויקט שלנו אופנה חברתית כדי לעודד אופנה בת קיימה בארץ תוך חיזוק קהילות וחברה הישראלית בזמן הזה הקשה. המון המון תודה. תודה. ארגון מדהים, תודה.